אז אחרי ההיכרות שעשינו אפשר להתחיל. אז בואו נתחיל במה זה בעצם בולמוסי אכילה ואכילת יתר. בולמוס אכילה מתאפיין באכילה מרובה של קלוריות, מעל 1200 קלוריות בפחות מ10 דקות, כשאין באמת העדפה לטעם עצמו, זה יכול להיות מתוק, מלוח, חריף, חמוץ, אין העדפה למרקם, אפשר לנוע בין מרקמים שונים, זה יכול להיות קריספי כמו איזה צ'יפס ואז לחם, זאת אומרת משהו יותר נימוח. זה בהגדרה בולמוס אכילה. אכילת יתר כפייתית היא מאופיינת באכילת יתר בלתי נשלטת וכתוצאה מכך בעלייה במשקל. היא מהווה ככלי להתמודדות עם לחצים, מתחים, זה כלי להתמודדויות של קונפליקטים רגשיים ובעיות יומיומיות. האוכל יכול לתת איזשהו מענה של חסימה של תחושות ורגשות, ומי שהוא אכלן כפייתי מרגיש הרוב חסר שליטה אל מול הסיטואציה, חסר אונים, זה בגדול. אז ממה נגרמים בולמוסי אכילה, ואיך זה יכול להיות שהם תוקפים אותנו ביום אחד? אז זה יכול להיות להיגרם על ידי לחץ לא מנוהל, זאת אומרת יש איזשהו עומס מאוד גדול מבחינת מנטלית, והדרך להתמודד עם העומס היא באה בצורה של אכילה. עכשיו מתחת לעומס, שזאת מילה מאוד גדולה, יכול להיות מצב של חרדה או דיכאון, שיש איזה משפט שאומר, כל התקף אכילה הוא בעצם התקף חרדה. אז בוא נגיד מתחת ללחץ, ומתחת לאכילת יתר תהיה או חרדה או דיכאון או טראומה לא מעובדת. יש אנשים שאחרי טראומה יכולה להתפרץ להם האכילת יתר, וטראומה טומנת בחובה או מצב מאוד חרדתי או דיכאוני בין היתר. אז אנחנו הולכים במין כאלה מדרגות כאלה של לחץ, אכילת יתר, שמתחתיה היו כל מיני דברים קצת יותר עמוקים. אז מה הם הגורמים הפיזיולוגיים? אמרנו שיש גורמים נפשיים, אבל גם האיכות חיים שלנו מאוד משפיעה על המצב הנפשי שלנו. אז אחד הגורמים זה תת תזונה, שאני עוד אדבר על זה רבות, שמצב די שכיח בעולם המערבי, שרובנו נמצאים בחוסר של ויטמינים ומינרלים שהמוח שלנו צריך. חוסר איזון הורמונלי, אני גם אתן את זה כשקופית נפרדת במצגת. משהו שאנחנו צריכות לדעת, המצב ההורמונלי שלנו לא רק הווסת שלנו, הוא גם המצב הנפשי שלנו, הלחץ שאנחנו נמצאות בו, כל זה נחשב הורמוני. וחוסר מענה לסובה, שאני ארחיב על זה עוד רבות, כשאנחנו יותר רעבות, מן הסתם שאנחנו נרצה לאכול יותר, לא בהכרח, שבולמוסי אכילה יהיו בגלל שאני בלחץ. זה יכול להיות גם כי אני פשוט ליטרלי רעבה, ואנחנו נדבר רבות על איך אפשר לתת משוב חיובי להורמוני סובה. ולמה שזה יקרה? יש דבר שנקרא ריפוי עצמי, ואני מדברת על זה גם הרבה בקליניקה. אנחנו משתמשים כמשאב לריפוי. האכילה לא באה סתם, היא באה ממקום של לרפא את עצמנו, ממקום שבו אנחנו מקבלים איזשהו עזר כהתמודדות עם מצב שאנחנו עוברים. אז קודם כל צריך להגיד תודה על האכילה הזאת. ואני אקריא מתוך ויקיפדיה, שזה הכי קל. ריפוי עצמי הוא התנהגות אנושית שבה האדם עושה שימוש בחומרים בהשפעה חיצונית כלשהי, מתוך מטרה לטפל בתחלואה גופנית או נפשית שהוא סובל ממנה, בכוחות עצמו ללא ייעוץ או מעקב רפואי. הריפוי עצמי הוא חלק מהטיפול העצמי, שיכול לתרום באופן משמעותי לבריאותו הנפשית והפיזית של האדם. אז כבר פה אנחנו מבינות שהאכילת יתר הגיעה כמשאב לריפוי. תנסו להיזכר מתי זה התחיל ומה קרה באותה תקופה. והאם באמת זאת הייתה תקופה שבה הייתם צריכות ריפוי עצמי. זה self-medicated. באנגלית זה נשמע הרבה יותר נכון. וזה דבר הכי טבעי שהגוף שלנו יכול לעשות והתודעה שלנו יכולה לעשות. אז קודם כל נסלח לעצמנו ונאהב את עצמנו יותר על זה שהיינו במקום הנכון בהקשר של הדרישה הפנימית שלנו בחיים. אותו מסלול שנקרא self-medicated זה מסלול שמושפע, הריפוי העצמי מושפע ממתווכים פסיכוסומטיים שקורים לנו במוח, אוקיי? זאת אומרת, כשאנחנו בדיכאון או בחרדה,
יש איזו דרישה מוגברת למתווכים עצביים, למוליכים עצביים, למשהו, המוח שלנו מבקש איזשהו משהו, והדרך שלנו להעלות את רמות הסינפסות, לתת למוח את מה שהוא צריך, היא בצורה של ריפוי עצמי. עכשיו מה העניין? שזה נכנס פה כבר למשהו שנקרא מסלול הגמול, שזה מילה אחרת לאיזשהו תיאוריה שהוכחה כנכונה. הרי אנחנו יודעות שאם עכשיו אנחנו נראה אוכל, ישר יופרש לנו מיצי עיכול ומרה ואנחנו נהיה רעבות. אבל מה קורה כשאנחנו אוכלות סוכר, או שאנחנו עושות שופינג, או שאנחנו משתמשות בסמים, או באלכוהול? המוח מקבל חיזוק חיובי, ואומר וואו איזה כיף לי, הוא מקבל איזושהי התניה אופרטיבית שאומרת כשאני אוכלת או כשאני עושה א', המוח שלי מקבל את הריפוי העצמי, הוא מקבל את הבית. עכשיו, פעם אחת, פעמיים זה טוב, מה קורה בפעם השלישית העשירית? אנחנו צריכות יותר ממה שעושה לנו טוב כדי לקבל את החיזוק החיובי הזה למוח. אז זה יכול להיות נחמד בהקשר של פעילות גופנית וכו', אבל בהקשר של אכילת יתר, יש איזשהו מסלול שלא מקבל מענה, שמקבל מענה בצורה הלא נכונה, וזה מסלול הגמול. ככל שאני אוכל יותר, אני ארגיש יותר טוב, לא בהכרח הנאה. יש פה איזה מקום שרוצה ריפוי, אין באמת הנאה מאכילת יתר כפייתית ובולמוסי אכילה. יש איזה מקום שמבקש שקט, ואנחנו נותנות לו את זה. אז יש פה משהו חשוב שנדע בהקשר של המוח. המוח שלנו מושפע ממוליכים עצביים, בעיקר סרוטונין ודופמין. סרוטונין זה מין הורמון מאוד מאוד מרגיע, משרה שקט ושלווה, שחסר ממנו בהקשר של חרדה ודיכאון, ובדרך כלל התרופות הפסיכיאטריות, מה שהן עושות, זה להעלות את הסרוטונין במרווח הבין סינפטי, ובכך לגרום לנו לתחושה של הכל בסדר. וגם דופמין הוא הורמון משמח, הוא הורמון של אנרגיה, הורמון של ריכוז, של הנאה מסקס, הוא עושה לנו הרבה דברים טובים, אבל המסלול העיקרי שמורכב במוח שהכי נחקר, זה בהקשר של דופמין במערכת החיזוק במסלול הגמול, כמתווך בהעברת אותות. וככה מגיעים גם להתמכרויות, זאת אומרת התמכרויות הן בבסיסם על מסלול הגמול, למידה וחיזוק התנהגותי. אז זאת אומרת אנחנו מקבלים איזשהו משהו ואז ההתנהגות שלנו משתנה בהתאם. כמעט כל הסמים גורמים בצורה ישירה או עקיפה לשחרור של דופמין במוח. בטווח הקצר המערכת החיזוק גורמת לתחושה של אופוריה ולרצון אז לחזור על אותה התנהגות, ואז יש צריכה מוגברת של סמים או התמכרויות למינם. גם טלוויזיה מפרישה דופמין, המון דברים יכולים לעשות את האפקט הזה. זה יכול להיות דברים בריאים לנו, כמו פעילות גופנית, או לחלוק אוכל עם מישהו שאנחנו אוהבים, או לחבק אותו, וזה יכול להיות משהו פחות חיובי, כמו אכילת יתר כפייתית והתמכרות לסמים ולאוכל.